סיפרתי לכם שהייתה אישה אחת, דתייה עם כיסוי ראש, אשתו של אברך, בלידה הרביעית בבית חולים, היה לה לחץ דם גבוה. ואיתו, הראש שלה נפל ונפלה. הגיעו מיד את הרופא, את האחיות, באו מיד, ראו שאין לה דופק. הרופא עושה החייאה, לא עוזר כלום, היא נפטרה. הרופא כתב תעודת פטירה, אמר לאחות הראשית, אני מבקש לקרוא למשפחה ולחברה קדישה. עדיין לא לקחו אותה מהחדר. פתאום! סובבת הראש יושבת, על יד כולם. האישה קמה, ישבה, בכתה וסיפרה לבעלה ולרופא מה שקרה. היא נפטרה. בא מלאך המוות, הוציא לה את הנשמה, לקח את הנשמה למעלה. היא עברה דרך מנהרה שחורה, שתי מלאכי חבלה, שחורים מלאים עיניים, לקחו את בני של מעלה. אמרו לה, הגיע הזמנך להיפטר מן העולם. היא אמרה להם, מה זה להיפטר? יש לה ילדים קטנים, בריון, יש לה בעל, צריכה לטפל בהם. מי יגדל אותם? בית דין של מעלה אמרו לה, לכל המתים יש ילדים, זה לא סיבה לתת לך חיים, אין לך מספיק זכויות. את צריכה למות, אין מה לעשות. אמרה להם, רגע, מה אתם לוקחים אותי? אתם אומרים, אין לי זכויות. אני שומרת מצוות, הולכת למקווה, מכסה את הראש, זו של אברך. אמרו לה, בית דין של מעלה, זה עולם האמת, שוקלים כמה אמת יש בכל מצווה. כמה אמת. אמרו לה, כל המצוות שלך לא נחשבות. למה לא עשית אותה מכל הלב? עשית שבת, בלי חשק. ברך, בלי חשק. את שומרת מצוות, אבל זה בלי תוכן, זה לא מהלב. כשאדם עושה מצווה לא בשמחה, לא מכל הלב, לא עם כל הנשמה, השם רואה, הוא לא רושם את זה בכלל, רושם את זה בעבירות. בדי של מעלה, אמרו לה. בעל, למה את נענשת? את לא מכבדת את בעלך מספיק. כן. הבעל בא צריך לקום, לפעמים אישה מדברת בטלפון. הבעל בא מתקן, עייף מת. אם אליהון נביא היה בא, היית משיכה, הלו, הלו, הלו. בעלך יותר חשוב, תפסיק את השיחה, תקבלי אותו, תקומי מפניו. אישה צריכה לקום מפני בעלה, לעבוד אותו בדלת. בקיצור, רבותיי היקרים, בעולם האמת, כשדנו אותה למיטה, שלא חיבדה את בעלה מתחיל, אבא שלה הופיע מגן עדן. אבא שלה היה צדיק גדול בבני ברק, נפטר בגיל 100, בא לבית דין של מעלה למשפט. אבא שלה ביקש מבית דין של מעלה, שיתנו לה לחזור לחיים. אמר, אני מבקש, תשלחו אותה חזרה לילדים. אמרו, אבא שלך, אדם צדיק, אי אפשר לסרב לו. תחזרי לילדים שלך, חזרה ונכנסה לגוף, התעוררה. היי, רבותיי היקרים, בית דין של מעלה, אמרו לה, בעל, למה את נענשת? את לא מכבדת את בעלך מספיק. וזה מצווה לספר את זה ברבים.